ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לבסלון של סלקטור. והיום איתי אופק ואלינה, נעים מאוד חברים, מה קורה? אהלן. אהלן, שמחים להיות פה. כן, שמח שאתם פה. אז זה באמת איזשהו שינוי כיוון מרענן מהפרקים הקודמים. אתם בעצם באים מהעולם של ההארד טכנו, נכון? נכון. אני אשמח שתספרו לי קצת על העולם הזה. בתור טרנסיסט שפחות מכיר את הסצנה, אני אשמח לשמוע מכם איך הגעתם לזה, כמה זמן זה בארץ, איך זה נראה. פחות או יותר, מה זה פחות או יותר? זה התחיל מגיל יחיאל, שהוא בעצם ייסד את הרדיו ברלין, היה לו מין חזון, הוא היה בחול בהרפתקאות שלו, וראה בעצם את הסצנה של ההארד טכנו קורית, לקח את זה כמשהו מטורף, הוא אמר, אני חייב להביא את זה לארץ. הוא באמת הביא את זה לארץ, ומאז שהוא הגיע לארץ ופתח את הרדיו ברלין, משם בעצם התפתחה הסצנה של ההארד טכנו. לפני זה, זה היה מסיבות קטנות יותר, מחתרתיות יותר, לא באמת של ההארד טכנו, אבל שם זה ממש התפוצץ, ואז נהפך בעצם ההפקה הזאת רדיו ברלין, ומשם זה היסטוריה, התפתחו עוד ועוד הפקות קטנות, עוד דברים, עוד בעצם אנשים שרוצים לקחת חלק, הבינו שיש פה איזה ז'אנר עם BPM יותר גבוה, משהו שפעם לא היה כל כך מקובל. גם אני עצמי התחלתי לנגן מוזיקה שהיא יותר מיינסטרימית, אבל אז הבנתי שזהו, אם אני לא מנגנת מה שאני אוהבת, אז אני מעדיפה לא לנגן בכלל. ואז הייתה האופציה של הרדיו, שבעצם שם הפכתי גם לרזידנטית ראשונה, ומשם זה היסטוריה, כאילו, אז בעצם כל מי שאני, אופק, כל מי שבעצם חלק מהדבר הזה, צריך להגיד תודה ענקית לגיד יחיאל, כי בגללו שום דבר מזה, גם הפודקאסט הזה לא היה קורה. זה בעצם סצנה תרבות שהתפתחה באמת בברלין? כן. חלקית. הוא יכול יותר להסביר החלק של אם אנחנו מדברים על הז'אנר עצמו, ולאו דווקא למקומו בארץ כרגע, אז זה ז'אנר שהוא מגיע מכמה מקומות. קודם כל, מהטכנו, שהטכנו שהוביל היצירה שלו, זה טכנו שהוא בערך ב-130 BPM, הקצב איטי יותר, ושיש בו אלמנטים יחסית אפלים, מוזיקה יותר קשוחה, אפשר להגיד, בהשוואה לדברים מיינסטרימיים יותר מבחינת האלקטרוני. עם הזמן, ה-BPM התחיל קצת לעלות, הקיקים נהיו קצת יותר חזקים, ואז נכנס הפקטור של ההארד. עכשיו, ההארד, אפשר לקרוא להארד טכנו של 2021, כיום זה כבר ז'אנר שונה. זאת אומרת, זה התחיל בעצם מהטכנו שעליו אני מדבר, הברלינאי מאוד, עיקר הסצנה הוא בגרמניה והולנד, הוא עבר איזושהי טרנספורמציה מאזור ה-130, ה-BPM התחיל לעלות, נהייתה מוזיקה קצת יותר קשוחה, קצב מהיר, קצת יותר דיסטורשן, הלידים נהיו קצת יותר כועסים, ואז הגיע הפן של ההארד, שמגיע יותר דווקא מעולם ההארד סטייל, הארד קור וכדומה, שאיפשהו הם התחילו להיפגש בגבולות, וההשפעה עלתה עוד ועוד, והייתי אומר איפשהו לפני 3-4 שנים, הארד טכנו הפך להיות הארדקור טכנו. זאת אומרת, כבר טכנו שמושפע מהרבה אלמנטים של הארדקור, אם זה קיקים, אם זה הלידים, הסינטים, כל הצלילים שנורא מזוהים עם הארדקור, שהוא חלק בלתי נפרד מתרבות הרייב הגרמנית, הולנדית, כל אירופה בגדול, וזה הגיע למצב שהז'אנר הזה התבייט איפשהו ב-155-160 BPM, עם הרבה מאפיינים שהוא חולק עם הארדקור, עם הארדסטייל, והיום הגבולות האלה מתשתשים יותר מתמיד, וזה גם בדיוק איפה שאני נכנס לתמונה פה, שקודם כל, בדיוק כמו שאלינה אמרה, דרך גיד יחיאל, שאותו הכרתי לפני 3 שנים, קצת יותר אפילו, כמעט 4 שנים, ואחרי שאהבתי את המוזיקה הזאת, זאת אומרת, אני באתי מההארד סטייל, ואהבתי את המוזיקה הזאת, אהבתי גם את הטכנו שהיה חזק באותו הזמן, הכרתי את גידי שגילינו שזה ממש יש לנו במשותף אהבה להמון אומנים, וכל מיני טרקים שלא תשמע אותם בשום מקום פה בישראל,
וזה, משם אני הגעתי להטמיע את עצמי מעולם ההארדסטייל יותר אל תוך הטכנו, ולמצוא את המקום שלי בהארד טכנו, שזה בעצם הז'אנר שכרגע הוא המרכזי לכל הסצנה הזאת. זאת אומרת, המוזיקה, התרבות הזאת בעצם הגיעה מהקלאבים באירופה, עשתה את דרכה לארץ דרך רדיו ברלין, דרך גידי, והיום איפה היא נמצאת? בעלייה. זה בעלייה, כי זה בהתחלה היה רק הרדיו ברלין, ואז נהיו תתי הפקות, וכל אחד רוצה להתבטא, ופתאום נהיו יותר די-ג'יים, יותר אומנים, וגדלה לזה אהבה של זה, ובאמת כל אחד רוצה לקחת חלק, וזה קורה. עכשיו אני יכולה לספור, לא יודעת, יותר מ-15 הפקות כבר יש. וואו. כאילו יש... ממש ב3-4 שנים האלה. ממש, כן. אפילו בשנה-שנתיים האחרונות. כן, קיבל וכל בוסט ענק. הזמן עולה, וכל הזמן עוד מישהו פותח עוד איזה משהו, וזה במגמת עלייה. מה לדעתכם הביא את זה להיות במגמת עלייה כזאת מהירה? אני חושב שזה קודם כל מאוד קשור עם ההתפוצצות של הז'אנר בעולם ככלל. גם. הז'אנר הזה תפס תאוצה מטורפת, הרבה גם בגלל הטיק-טוק, הרשתות החברתיות, תפס בכל מיני תכנים, התחילו לשים טרקים מפורסמים יותר מהסצנה, להדביק על סרטונים אקראיים שתפסו, והז'אנר תפס תאוצה. לטובה ולרע, גם המון אדיטים, כן, שזה... מה הכוונה? זה לוקחים מוזיקת MTV, שמים על זה הר טכנו, מקצב BPM גבוה, ואז זה סופר נוסטלגי, כולם נורא מתחברים לזה. וזה גם מאוד מנגיש את הז'אנר הזה. כן. אני בהתחלה ברדיו הייתי שמה הרבה כאלה, כדי באמת לחנך את הקהל שהוא עוד לא מכיר כל כך, אז באמת פתאום אדיטים של ריאנה. כן, כאילו יותר קל לאנשים להתחבר דרך מוזיקה שהם מכירים, אהבתי. איך אתם בתור אמנים ישראלים בסצנה ישראלית מתפתחת באמת מול הסצנה העולמית, שאמרת שהיא ממש מיינסטרימית לגמרי? זה כיף לראות שדברים ככה מתפוצצים בחול, כי וואלה, בפסטיבלים עכשיו שרה לנדרי נגנה לא מזמן בטומורלנד, סט מרכזי, כאילו לא מרכזי, היא הייתה בבמה המרכזית. כן, היא וניקו מורנו, שניים מהשמות הגדולים בהר טכנו. שרלוט גם התחילה, אבל זה כאילו לא הר טכנו, אבל שרה לנדרי זה כאילו ממש חתימה של כאילו, הנה, אנחנו פה, הז'אנר הזה כאן. מבחינת, אני ואופק, אנחנו יוצרים מוזיקה, אנחנו חתמנו בלייבלים, אנחנו באמת מנסים לשאוף גם להביא את הסצנה לידי ביטוי כאן, גם לדאוג לפרוח גם בחול. עם כל המצב זה קצת מקשה, אבל... כן, אנחנו, למי שיראה את זה בעתיד הרחוק, אנחנו מצלמים את הפודקאסט בזמן מלחמה עם איראן. כן, חשוב לציין. אז אתם בעצם גם יוצרים את המוזיקה, גם בעצם מפיקים, נכון, אירועים. איך אתם בעצם שואבים את מי ההשראה שלכם, אולי השאלה יותר, מי ההשראה שלכם מבחינת אמנים, מבחינת הפקות, מבחינת מה שאתם רוצים להביא עם הסצנה הזאת לארץ? אני בכלל התחלתי עם ברוטליסמוס 3000, שזה היה איזה פעם שנסעתי באוטובוס, שמעתי מוזיקה, ופתאום בשאפל נכנס לי טרק של אלוהים ישמור, מישהי צורחת בגרמנית, וזה פתח לי עולם של פתאום קיקים, דיסטורטים כאלה. אז זאת הייתה ההשראה הראשונה שלי, עם הזמן נהיו יותר ויותר אומנים, גם לא מזמן בכלל למדתי מאופק, ש-TNT, שזה אחד האומנים הכי גדולים בכלל בארט טכנו, לא, ארט סטייל. גם וגם. גם וגם עכשיו, כן, כולם כזה זולגים לעולם הזה, ופעם הייתי שומעת יותר דברים רגועים, כביכול בז'אנר הזה עוד איכשהו, והיום כבר הסצנה הולכת יותר לארט סטייל, יותר קיקים כאלה, אופק ידע להסביר. עזרתי לדרדר אותה לשם כן, גם. הוא עזר לדרדר אותי. שזה גם ממש שונה למאיפה אני הגעתי אל הז'אנר. שזה המקור שלי מתחיל מקצת יותר גבוה, בהארד סטייל והארד קור, ודווקא אני התחלתי לשמוע הארד סטייל בגיל 13-14, ודווקא המוזיקה של אז, ההארד סטייל של אז, הוא כמעט זהה להארד טכנו של היום, עם הבדל של 10 BPM למטה, וזה ממש כאילו עושה
קאמבק, שהארטסטייל היה הרבה יותר רייבי ועם מבנה יותר ארוך לטרק, וגם TNT בדיוק כמו שהיא אמרה, אז היו מהגדולים ביותר, וגם היום הם ממש בחזית סצנת ההארד טכנו, שזה מצחיק, כי הם באו כאגדות ההארד סטייל, ומשם אני מגיע לעולם הזה, ובעצם ההארד טכנו עזר לי למצוא שוב את המקום של המוזיקה שהתחלתי איתה. את ההארד סטייל. כן. הארד סטייל, ג'אמפ סטייל, כאילו כל הסביב זה. בדיוק, של לפני 20 שנה בערך. כן, אני מכיר, אני גם גדלתי ככה עם קצת שואוטק וכל מיני כאלה אמנים שגם הובילו אותי לדייק את עצמי בטרנס, אבל באמת כאילו היה שם איזה קיק שאי אפשר היה להתעלם ממנו. אז שואוטק זה בדיוק ההשראה הכי גדולה שלי ביצירת מוזיקה, שואוטק של אז, לגמרי, זה מה יש לי בראש. מגניב. אלינה, את ניגנת בהייב פסטיבל. נכון. ותנגן שוב. ותנגן שוב, יס. השנה שוב, כן. כן, תספרי לנו קצת על זה, זה באמת איזה אבן דרך, איזה סימון ככה משמעותי. וואו, זו הייתה חוויה מטורפת. בתכלס, אני זכיתי בתחרות, הרי יש שם תחרות, הם כל שנה עושים תחרות של לעלות סט, ואז מי שמקבל יותר תגובות, שיתופים וכל הדבר הזה, מי שמקבל יותר חשיפה לסט שלו בעצם זוכה. זכיתי, טסתי לייב, זה היה אגב פסטיבל ראשון שאי פעם הייתי בו, לא הייתי בשום פסטיבל אחר כאילו כבליינית. בגרמניה, נכון? בגרמניה, כן. חוויה מטורפת, זה לוקיישן מטורף, הפסטיבל עצמו כל כך, כאילו זה היה כמו חלום שהתגשם, שאמרתי וואו, לא חשבתי שאני אגיע לשם כל כך מהר, וזה היה טלנט פקטורי כזה, במה שכל האומנים שבעצם זכו, כאלה שהם no names, ובעצם באתי לשם והייתי בחרדות, באקסטזות, לא הבנתי לאן אני נכנסת, חשבתי אני הולכת לנגן לאיזה 20-40 איש, כי בוא, יש בכל הפסטיבל טריליון במות, ולא חשבתי שאנשים יגיעו שם, אבל באתי ואני רואה שטיח של אנשים, וואו. ואני כאילו באותו רגע, איך שנכנסתי ולחצתי פליי, כל הלחץ פשוט עזב אותי, ואמרתי, כאילו זה המקום שלי, זה מה שאני רוצה לעשות. זה כאילו נתן לי את ההבנה של זה מה אני הולכת לעשות בחיים. אני מתחבר להרגשה הזאת, יש כזה איזה לחץ לפני סט, ואז ברגע שעולים, לוקחים נשימה ולוחצים פליי. המוזיקה סוחפת. כן, זה פשוט, טוב, יצאנו לדרך, אין מה לעשות כבר. זה היה מטורף, חוויה שאני עד היום זוכרת, כאילו יש לי אולי טופ 2 סטים שאני זוכרת מאוד טוב, שזה היה אחד מהם, שני זה היה גידי לדיט הראשון, וזה באמת מאחלת לכל אומן להגיע מתישהו להרגשה הזאת ולהבנה, כי כל אומן הרי קשה להגיע למתישהו מקום שאתה אומר לעצמך, טוב, מתי זה יקרה, מתי אני אקבל את הבמה שמגיע לי, ואז פתאום שאתה מקבל את זה, אז אתה כאילו, כל העבודה הקשה שעשית עד אז, פתאום היא כזה, אוקיי, לא עבדתי סתם קשה, לא סתם האמנתי שאני אגיע לשם. איך ההכנות לקראת הפעם הבאה? כאילו, באמת לעמוד עם... ההכנה לפעם הבאה היא עוד יותר, כי הפעם כבר קיבלתי במה, לבמה רצינית שם, עם אומנים כמו וורטקס וניוטק, ואנשים שאני מעריצה אותם, ואני לא מאמינה שהשם שלי מונח ליד השם שלהם. אני מקווה שאני אצליח לשרוד את זה, ולא יתעלף פה משהו, אבל זה ממש... אנחנו סומכים עלייך. כן, יהיה בסדר, יהיה בסדר. הפקתם טרק משותף, נכון? נכון. וגם שחררתם כמה טרקים בלייבלים... כרגע אחד. כרגע אחד. כן, קוראים לו סמש איטאפ. זה היה פעם ראשונה שאני באופק נכנסנו לאולפן, והיה כימיה מיידית. כאילו, נראה לי, עשינו את הטרק הזה ביומיים. הטרק הזה, הרעיון עצמו, אני חושב, הסתיים כבר באותו היום. כן. עוד 2 סשנים של לקהל את זה קצת, ובאמת 3-4 סשנים כבר היה טרק מוכן. באיזה לייבל? נקרא Innergated, לייבל מבוסס בגיאורגיה, והוא בין הלייבלים הכי גדולים של הז'אנר כרגע, אולי גם מבחינת סדר גודל, הייתי אומר בטופ. מגניב מאוד. טוב, זו שאלה שמתבקשת, ככה אתם בעצם, מי שלא יודע, אתם זוג, אתם מנהלים מערכת יחסים. נכון. איך זה להיות על אותה במה, ואז לחזור לאותו בית, ולהיכנס לאותו אולפן ביחד, ככה לערב את כל זה? אני חושבת שזה זכייה.
אני חושבת שזכיתי. כי זה, עזוב אופק כבן אדם מקסים, ובאמת שהיה בינינו משהו מטורף מההתחלה. זה כיף לדעת שאני עובדת בתחום מסוים, ולנהל מערכת יחסים כזאת כשהבן זוג שלך הוא לא בסצנה, זה נורא קשה. וככה שהוא בסצנה והוא אוהב את אותם דברים שאני אוהבת, יש לנו כימיה מטורפת במוזיקה, אנחנו אוהבים את אותם דברים, הוא מגלה לי מוזיקה חדשה, זה כל פעם כאילו רק מעצים את זה. אז דעתי זה כאילו לזכות בלוטו, כאילו הכל מכל העולמות. איזה יופי. מה דעתך? מבחינתי, זה מה שרציתי בחיי. שבת הזוג שלי תהיה מעורבת מן הסתם דרישה שלי זה שהיא תסבול את המוזיקה הזאת. אז במקום תסבול את המוזיקה הזאת, קיבלתי מישהי שתיצור איתי את המוזיקה הזאת, ויותר טוב מזה אי אפשר לבקש. איזה יופי. מגניב מאוד. לקבל במה בתור אמן חדש בסצנה המתפתחת הזאת, זה די קשה, נכון? יכול להיות מאתגר, כן. כן. איך בעצם באמת אנשים נכנסים ומקבלים את הבמה שלהם, כאילו, זה קצת, אני שואל את זה כי בטרנס זה כזה, יש הרבה הפקות שמנסות לעשות משהו חדש, והרבה, המון יוצרים ודי-ג'אים. זה ככה גם בעולם של הארט-טכנו? אז כן, יכול להגיד שכן. אני ואלינה ספציפית ממש רכבנו על הגל מתחילתו, זאת אומרת, היא הובילה את הגל הזה, אני הצטרפתי אליה שמה אל הרדיו ברלין, יחד עם שותף שלי באותו הזמן, טטרקורד. חבר טוב. שותף שלי לדירה וליצירה, וחבר יקר. אז בעצם ממש עלינו עם הסצנה ביחד, אז לא ממש חווינו לנסות להכניס את עצמנו לפה ולשם, אבל אני כן יכול להגיד מהפרספקטיבה כיום, שיצא לי עם הרבה חברים מהסצנה, וגם חבר'ה שלדוגמה אני מלמד אותם הפקה, או שעוברים אצלי באולפן בשביל מיקסים מאסטרים וכדומה, אז אני קצת יותר מעורב במה הם צריכים לעבור בשביל זה, וזה, אני יכול להגיד שזה עובד בצורה הרבה יותר הוגנת, מאשר בסצנות כמו דברים מיינסטרימיים, יותר כמו בהאוס או טכנו לא הרד, לצורך העניין, שזאת סצנה שזה הרבה חבר מביא חבר, תלוי את מי אתה מכיר, תלוי אם אתה מביא לו אנשים למסיבה, וכיום בסצנה זה הרבה יותר די-ג'ים שממש שולחים סטים שלהם להפקה, אומרים הנה אני, הנה מי שאני, יש גם הרבה אומנים חדשים, שזה אני מאוד שמח שזה קורה, שמביאים מעבר לסט מעניין, מביאים מוזיקה מקורית משלהם, ומפיקים פה, לוקחים את זה בחשבון, ולוקחים את זה גם בהפקות הקטנות יותר, גם בגלל שדווקא יש להם פחות תקציב, אז הם ירצו להביא אנשים שהם חדשים יחסית, וזה לגמרי יכול לעבוד לפי, אם יש לך את הכישרון, אם יש לך סט טוב ויש לך מוזיקה מעניינת משלך, תקבל פה במה. אלינה תוכל להסביר גם על זה שבהפקה שלה, היא נותנת עכשיו במה להמון אומניות חדשות. כן. יש לי הפקה שקוראים לה דולסקיל, היא הפקה בעצם שפתחתי אחרי שעזבתי את הרדיו. בעצם הבייבי שלי, שעכשיו, נגיד, החלום שלי היה שכל הליינאפ יהיה בנות. כי חסר בנות בסצנה, לא משנה איזה סצנה, חסר בנות בסצנה די-ג'יות ספציפית, וזה מבאס, זה לא, לראות ליינאפ מלא בגברים זה בסדר, אבל בנות גם חייבות מקום בדבר הזה, ובאמת במסיבה הבאה שלי הכנסתי 3 תלמידות שלי, אני גם מלמדת לנגן, והרבה בנות פנו אליי שזה מטורף, ויש לי 3 בנות שהן תלמידות שלי שהן תותחיות, הן באמת מהשיעור הראשון השקיעו, והן רק רצו, והן כל כך רוצות להיכנס לסצנה, לא יודעת איך ולא יודעת מה לעשות, אז אני מדריכה אחת, ובאמת ההופעה הראשונה שלהם תהיה בדולסקיל, בהפקה שלי, וזה, אני מקווה שעוד בנות ירצו להיכנס יותר לסצנה, אני באמת יעזור לכל בחורה שתרצה, כי להיות אישה בסצנה עם כל הכבוד This is a man's world, אבל צריך בנות, חייב נשים, וזה נורא קשה גם להתפתח כאישה בסצנה, יש הרבה
יש הרבה בעיות, ולא תמיד נותנים מקום לנשים, ואני כאן בשביל לתת את המקום הזה. לפחות מהצד שלי. מה, איזה בעיות? כאילו, אם את רוצה להרחיב. בעיות כאילו להתקדם, בהתחלה רציתי להתקדם, גם כשלא ניגנתי את הארט-טכנו, אתה יודע, יש הרבה ניצול, יש הרבה לחץ שמפעילים על בחורה, הרבה כל מיני מניפולציות בשקל שבואי תעשי ככה, תהיי יחצנית, ואז תביא אנשים, ואז ניתן לך במה, ואז בסוף לא מביאים כלום ומנצלים, או ניצול בחינות אחרות לצערי הרב. זה קשה גם להיות אישה שיודעת גם להגיד סטופ, רגע, שנייה, משהו פה לא נעים לי. וככה זה עולם של גברים, סצנה של גברים, ואני שמחה לחנך את הדור הבא שזה לא חייב להיות ככה. נגעת בזה קצת, ובשיחה שעשינו מקודם אמרת שזו שאלה שחוזרת הרבה, אבל באמת אמרת שכשעזבת את הרדיו, אז פתחת את ההפקה שלך. רוצה להרחיב קצת על מה קרה אם לעזוב את הרדיו? אני יודע שזו שאלה שעולה הרבה פה. שאלה שעולה בכל שיח כל הזמן, ולי נמאס לענות לכל אחד בנפרד. תראה, זה השאלה. למה אלינה עזבה את הרדיו? למה זה היה הבייבי של גידי? הייתי רזידנטית ראשונה, הכתבתי קצב מסוים בדבר הזה, ובאמת, הכל היה כל כך טוב, ובאמת אפשר להגיד שזה היה כל כך הרמוני ואופורי, כשגידי היה פה, וזה באמת הרגיש משפחה, בית, מקום שסוף סוף הרגשתי שיש לי בית. ואחרי 7 באוקטובר, כשגידי לא היה פה, אז אני יכולה להסביר את זה בצורה יותר קלאסית, לא רוצה להשחיר, כן, אנחנו מדברים פתוח, אבל אני כן בחורה אותנטית, ויש לי דעות משלי, שזה גם בא לרעתי, לצערי, בהפקה הזאת, אבל אני רציתי לקבל יותר מקום, רציתי להיות יותר חלק, ובגדול מה שקיבלתי זה, תשבי שם ותנגני, את די-ג'יי, את תנגני, וזה באיזשהו מקום, במצב הכי רגיש שלי, באותה תקופה שאיבדתי את הבן זוג שלי, איבדתי את הדירה שלי שבניתי איתו, משהו שכל כך הרבה למדתי ממנו, ורק רציתי להיות חלק, ולא נתנו לי את המקום הזה, לצערי הרב. וכן, והיו הרבה חילוקי דעות, היו הרבה דברים שכבר לא ראיתי, כי אני ראיתי את זה כמשהו אחד, ואחרי שגידי לא היה שם, אז זה כבר נהיה משהו אחר. והם החליטו ללכת בכיוון שלהם, וזה כבר לא הצדיק את העקרונות שלי, ואת הראייה שלי כמשהו של גידי, זה כבר הפך להיות משהו שהוא שלהם. ובאותו רגע, עם כל הביפים וכל הפגיעות, שהיו פגיעות משני הצדדים, כי זה היה מצב סופר רגיש, זה גם הם איבדו חבר שלהם, אני איבדתי את הבן זוג שלי, הכל היה מאוד כאוטי, כי גידי הוא זה שבאמת עשה הכל, הוא היה הלב, הוא היה הגרעין של הדבר הזה, הוא היה עושה מפגשי יחצנים, מפגשי צוות, הוא היה כל כך דואג לאנשים שלו, כל כך היה לו אכפת ממי שנמצא לידו, ולצערי הרב זה כזה דח ודח ודח, ואני ניסיתי כהדבר האחרון שנשאר ממנו עוד איכשהו לספוג את זה, או לתת לקהל להרגיש מה זה גידי ואיך זה, וזה פשוט, ראיתי שחור בעיניים, ובאותו רגע הבנתי שזה כבר לא המקום שלי, וזה הכי הזיה, כי אני הכי הרגשתי לבד בתקופה הזאת, וכל כך קיוויתי שיהיה לי בית שימשיך להיות איתי, והוא לא ימשיך, וזה בסדר. לא תמיד הכל חייב להיות חלק וורוד, אבל הגעתי לסיטואציה שאני אומרת, טוב, אני לבד בזה, אז די כבר, אז פשוט תפרסי את הכנפיים שלך, תתמקדי בעצמך, וזה גם מה שעשיתי, שזה לקח הרבה כוחות, הרבה מאמץ, שלא יבינו לא נכון, זה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים שלי, זה לעזוב את הרדיו. ההחלטה הזאת הייתה נורא, היא הייתה מאוד, כאילו זה היה מאינסטינקט, אבל זה חודשים שלא הבנתי מה הולך לקרות לי, כי פחדתי על השם שלי, פחדתי על המוניטין שלי, פחדתי
מה יקרה ואיך יקרה, ודבר האחרון שהבנתי זה שאני צריכה לסמוך על עצמי, ולקחת את המושכות לידיים שלי, לא להסתמך על שום דבר אחר, ויש לי הרבה אהבה לאנשים האלה שהיו פעם בית בשבילי, ואני אוהבת כל אחד ואחד מהם, כי הם כן בסופו של דבר בנו את האופי שלי בזמן הזה, וגרמו לי להיות הבן אדם שאני היום, אז תודה. וזהו, עכשיו זה כבר דרך אישית משלי, עם הסוכנות המהממת שלי, עם אלטזה, שתומכים בי בכל צעד, ואני כמפיקה ודי-ג'יית, ועכשיו גם יוצרת הפקה משלי, יצאתי לדרך חדשה, אז מקווה שזה עונה לכולם פחות או יותר על מה קרה, כי באמת שכולם תופסים את זה כביף, וכל הזמן רוצים לשמוע השחרות מכל צעד, וזה כבר לא נראה לי במצב הזה. כל אחד רוצה פשוט לחיות בשלום בצד שלו, וזהו. מאחלת לכולם רק טוב. תודה שעשית סדר. אולי השאלות בשמחה. תפסיקו לבוא. אם כבר אנחנו בביפים וזה, מה דעתכם על כל נושא הפרשיות שיש עכשיו אוי ובוי. אוי ובוי. אוי ובוי. זה... ספרו גם קצת איזה פרשיות, על מה אני מדבר. נעשה סדר נעשה לצופים סדר. מה קורה. כן. אז יש סוכנות הגדולה ביותר, אפשר להגיד, בעולם הארט-טכנו, נקראת סטיר. אין כבר את הסוכנות, אבל הייתה סוכנות בשם סטיר מנג'מנט. היא ניהלה המון אומנים בפרופיל מאוד גבוה מהסצנה, מהשמות הכי גדולים והכי חזקים, שמות גם שאני מנגן בכל סט, היא מנגנת בכל סט. שמות שהיו גם הופיעו ברדיו. וכמה אומנים מתוך הסוכנות הזאת, 3 אם אני לא טועה, ונוספו עוד כמה שהם מחוץ לסוכנות. הייתה איזושהי פרשייה שמישהו שעבד בעבר בסוכנות, ידע שנמצאים בסוכנות אנשים שעשו אלו דברים שקשורים בהטרדות ובתמונות לא ראויות וניצול, כל מיני דברים מגעילים שהוא ידע שזה קורה, ובאיזשהו שלב הוא החליט פשוט להעלות את הכל לעיני הציבור, ולמעשה די סיים קריירות של 3 או 4 אומנים שונים, וואו. שהם אומנים מאוד גדולים, ואחד מהם הוא גם אומן שאני מאוד מאוד אהבתי, ומאוד אהבתי את הקטעים שלו, לנגן אותם כמעט בכל סט היה לי קטעים שלו, ולאחר שעלו כל האישומים למיניהם, כבר אי אפשר לדעת על מי אפשר לסמוך, אי אפשר לדעת את מי אפשר להריץ, ניצלו. זה משפיע על המוזיקה שאתה מנגן? זה משפיע מעט, כי לדוגמה, אחד מהאומנים שהיה חלק מהפרשייה הזאת, ששמו קרב, כמעט כל סט שלי היה לפחות טרק אחד שלו, כי באמת אני מאוד מתחבר למוזיקה, וכן, יש לזה עכשיו השפעה על הסט באיזושהי צורה, אבל לא חסר מוזיקה טובה בעולם הזה, ועם 4 האומנים האלה שהלכו, זה מפנה מקום ל4 אומנים אחרים. זה ממש בהתקשר גם למה שאמרתי קודם, הניצול הזה של אנשים, האומנים בסדר גודל כזה מגיעים למצב שהם חושבים שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, ובאמת ה-bread no limit הזה, והעמוד הזה שכל כך התפוצץ עד שהוא כתב זה מי שחשף את הפרשייה, כן, אגב. זה מי שחשף, זה התפוצץ ברמה של סטורי כל שנייה על כל דבר, והטרדות עוד. עכשיו, היה שם אומן גם שהיה כאילו, היה ידוע כבר, שעשה כל מיני פדיחות, ועכשיו פשוט הצטרפו עוד ועוד, שזה, אז היה לראות, כאילו, יש שם אומנים נשואים, כאילו, זה הזיה. בתור אמן שבא מהטרנס עם היצירה של המוזיקה הזאת, איך אתה רואה בעצם את ההבדלים ביצירה עכשיו של ארט-טכנו? אוקיי, אז קודם כל, מי שלא יודע, אני התחלתי להפיק מתישהו לפני 6 שנים, משהו כזה, שחזרתי אחרי טיול גדול, והתחלתי בעצם עם להפיק טרנס, כי טרנס, איך שראיתי את זה אז, זה היה העתיד פה במדינת ישראל, וגם כי אני מאוד אוהב טרנס, זה לא הז'אנר הראשון שלי, אבל לגמרי גם הייתי מרוצה מהרעיון של להתקיים, להיות בתוך הז'אנר הזה, והתחלתי בעצם ללמוד הפקה דרך הטרנס, במקביל גם התחלתי ליצור הארדסטייל, ככה שתמיד היו לי את שני העולמות השונים ביחד,
אני יכול להגיד אבל שאחרי התמקדות בעצם ביצירת טרנס והמעבר להר טכנו, שהוא קרה סוג של במקביל, זאת אומרת זה לא שעכשיו יצאתי טרנס ואז קאט, שיפט מוחלט לז'אנר אחר, זה מעבר מאחד לשני, בהחלט יש הבדל בין השניים. אני יכול להגיד שההבדל העיקרי, מבלי להיכנס ליותר מדי מונחים טכניים, זה שביצירה בטרנס, אני יכול להתמקד בתמונה כוללת, זאת אומרת אני מנסה לצייר איזושהי תמונה כוללת, משחק של הרבה לידים, קיקבס אחד שיש בו תנועה להרבה מקומות, ולקחת את הצלילים האלו בשביל להרכיב ממש סיפור שלם שמתהווה שם מכל מיני חלקים קטנים. אז חלק פה וחלק שם, ואז יוצר את התמונה הגדולה הזאת. אני יכול להגיד שבהר טכנו אני הרבה יותר ממוקד בכל אלמנט בנפרד. זאת אומרת, אני יוצר קיק, אני עובד אך ורק על הקיק הזה, עובד עליו המון, ברגע שהוא מוכן יש את הקיק המסוים הזה, חלק אחר בטרק יהיה קיק אחר, שגם עליו הוא קיבל המון עבודה. יחד איתם מצטרפים פחות אלמנטים, משמעותית פחות אלמנטים מאשר בסוג הטרנס שהייתי יוצר, אבל כל אלמנט שאני יוצר מקבל המון עבודה עליו לבד. זאת אומרת, אם יש עכשיו דרופ של טרק, בדרך כלל בז'אנר תשמע איזשהו קיק מאוד חזק, ביחד עם איזשהו סינט בשם סקריץ', שזה הצלילים הגבוהים האלה שמתנגנים איתו ביחד, וזה עיקר הדרופ. השני אלמנטים האלו מתווסף לזה עוד גרוב של פרקשנים למיניהם, אבל בעבודה, בהפקה, אני ממש מתפקס לעומק בשני אלמנטים האלו, הקיק והליד שמתנגן איתו, ואני נכנס הרבה יותר לעומק באלמנט אחד ספציפי, שלעומת זאת בטרנס זה בעצם יש לי קצת כזה, קצת כזה, קצת כזה, קצת כזה, לצייר תמונה גדולה כוללת, וזה בעצם ההבדל המרכזי, הכניסה לפרטים בהתמקדות במשהו ספציפי, לעומת בתמונה רחבה יותר. זאת אומרת, בהר טכנו הדבר המוביל זה יותר הקיק, ונגיד בטרנס זה באמת יש יותר מלודיה, יש יותר אלמנטים כאלה? כן חלקית. גם במוזיקה שאני עושה יכול להיות מאוד מלודי, אבל בזמן שזה קורה יש לך ממש שני אלמנטים מרכזיים. הקיק הגדול והמלודיה שמורכבת, יכולה להיות מורכבת מהמון שכבות, אבל היא מלודיה אחת גדולה. לעומת זאת בטרנס יכול להיות פוליפוניה, שזה בעצם ריבוי מלודיות שונות שמתווספות אחת על השנייה, שיש לך המון שכבות שונות שכל אחת גם עושה תפקיד אחר. ובהר טכנו אני ממש מדגיש משהו אחד דרך הרבה שכבות, בטרנס אני מראה תמונה גדולה דרך הרבה שכבות. מעניין. איך נראה באמת תהליך היצירה, גם של שניכם ביחד, גם של כל אחד מכם בנפרד של המוזיקה הזאת? אז אני יכול להביא כדוגמה את הטרק הראשון שלנו ביחד, יש עוד בדרך אגב. הטרק הראשון שעבדנו עליו זה לא הלכנו על איזה נוסחה כלשהי של נעבוד בצורה הזאת, יותר עבדנו על יאללה זורמים. אנחנו עבדנו אז אצלי בתוכנה, אני משתמש ב-FL Studio, אם זה אומר משהו למישהו ממי שמאזין. ואלינה היא באה מהאבלטון, תוכנה אחרת, אז אמרנו נלך על איך שאני בדרך כלל מתחיל לעבוד, שזה קודם כל קיק, הדבר אולי הכי חשוב בז'אנר. ומשם באמת זה היה פשוט זרם לבד, זה לא כאילו הלכנו לפי איזושהי נוסחה שאומרת עושים חלקים א' ב' ג'. זה נשמע טוב, עושים סלט. לגמרי. שואל אותה איזה סוג קיק את אוהבת, היא מתארת לי איזה משהו, מראה לה מהספרייה של הסמפלים שאני הכנתי, אומרת זה, אחרי זה אנחנו מכוונים אותו, יש העדפה שישמע קצת יותר ככה, מניעים לתוצאה הזאת, אז איכשהו אני זוכר אותה, זורקת לי, בוא נשים משהו רגע. חפשים איזה סמפל של רגע, מצאנו הדברים הראשונים שמצאנו, כאילו באמת דפדפנו איזה 5 דקות. בסוף זה רץ כל וזה רץ לכל אורך הטרק, מוזמנים להאזין ולהבין על מה מדובר מהר מאוד. ופשוט כאילו זה המשיך ככה בזרימה משם, היא העלתה את הרעיון הזה, יאללה, אני ישר בראש שלי חושב, אוקיי, אני מלביש את זה כאן, כאן, כאן וכאן,
ואז מתקדמים לאיזושהי נקודה, ואז אנחנו מתחילה להיווצר תמונה, ואז אנחנו פשוט שואלים מה חסר. אז אני אומרת, אני רוצה פה, תן לי איזה ליין של אסיד. זורק שם ליין של אסיד, זה נשמע טוב, אוקיי, מה חסר לנו פה? מביאה את הרעיון, בואו נחליף פה את הקיק. וזה פשוט זרימה של כל דבר שנוסף מביא את הפתח לרעיון הבא עד שיש תמונה שלמה. מעניין. זאת אומרת, אין איזה משהו ספציפי שאתם הולכים איתו, אתם די זורמים, די מתחילים, כן. זה גם יותר כיף ככה, ללכת לא לפי, ללכת איתי איזה סכמה, או איזה סטטיסטיקה מסוימת, מה שהולך. איפה בעצם, נגיד, שומעים את המוזיקה שלכם, איפה בכללי נחשפים למוזיקה חדשה כזאת? וואי, סאונדקלאוד, בין כן, ביט פופ, בז'אנר הספציפי הזה, לייבלים כמו Inner-Rated, Revise, גם החתמנו ב-Revise, שזה לייבל מטורף, זה החלום שלי, מחתים בו, גם אני גם הוא החתמנו שם. בנפרד, כן. וזה באמת לחפור בלייבלים, לחפור בסאונדקלאוד, לחפור בז'אנר הזה ספציפית, להיכנס לאומן מסוים, ללייבל שהוא החתים, משם ללכת לעוד אומנים, ולעשות מחקר. איזה טיפ אתם יכולים לתת למישהו שרוצה עכשיו להתפתח בסצנה, גם כאומן, גם כמפיק, גם כבליין אפילו? לעשות את זה מהלב, לעשות את זה כי אוהבים לעשות את זה, ולא כי מחפשים במה או איזה משהו. היום כן נותנים הרבה במה לדי-ג'ים חדשים, לדי-ג'יות חדשות, אבל לא כולם באים לזה, לדעתי, ממקום טהור של המוזיקה. יש אנשים שנחשפו לזה רק עכשיו, וזה... אומרים, יאללה, מגניב להיות די-ג'י. כן, וכולם לומדים, כפתורים, איזה, יאללה. זה לא עובד ככה, מי שבאמת אוהב, יודע, הוא לא צריך טיפים ממני, הוא פשוט הולך וחוקר כמו שאני חקרתי, והולך ובאמת מנסה להוציא את המיץ של הדבר, הרי כולם יכולים ללכת לטופ 100, לבחור את הטריקים הכי מגניבים, ולעשות מזה סט. אבל החוכמה היא ללכת דווקא על הדברים שהם פחות מושמעים, על האומנים היותר קטנים, אומנים שרק עכשיו הוציאו מוזיקה, ולדעת לעשות עבודת מחקר, ממש מה כל אחד הוציא, מתי, כי הרי בסוף מישהו מעלה ימצא טריק שלו, יראה ככה וככה השמעות, הוא היה טריק מגניב, לוקח. כי בסוף סטים צריכים להיות מין סיפור. זה לא פשוט לבוא לשים מלא בנגרים ולהגיד יאללה. ככה. צריך להיכנס לאווירה של הקהל, להבין, לקרוא קהל. מה עכשיו הקהל עושה, הוא פתאום מתרחב או הוא מצטמק. מה קורה ברחבה. ולשלוט על הערב הזה, בשעה וחצי שיש לך, לתת לקהל להבין באיזה מוד אתה היום. לעשות הכל מעלה. מדהים. אתם מרגישים שהסצנה בארץ נותנת לעוד הפקות לצוץ, לעוד אמנים להופיע, כאילו ממש לגדול? כן, יש את האופציה הזאת כרגע בכל מקום למי שלפחות נותן. יש הפקות שפחות, יש הפקות שיותר, אבל אם אתה רוצה לנגן בסצנה הזאת ספציפית, תעבוד קשה, חובת ההוכחה עליך. ולהפיק. להפיק גם. שמע, לא צריך עכשיו יותר מדי קורסים או יותר מיוטיוב. כן. לא, להפיק, אני מדבר על להפיק אפילו אירוע. להפיק אירוע זה מצחיק שאתה שואל את זה, כי כל אחד פה פותח הפקה ואומר, אני בעלים של הפקה, יש לי הפקה, זה מגניב, אבל אף אחד פה לא יודע מה צריך באמת לעשות. ומה שאני עושה לפחות, הרי לא באתי והמצאתי משהו, הרי הכל עבדתי מגידי, ראיתי איך הוא עובד, ראיתי מה הוא עושה, איך הוא מדבר, עם מי הוא מדבר. מה הוא בונה, מה הולך להיות במהלך הערב, ויחצנים, צוות, סידוג להכל, תפאורה, כל מה שקשור גם למעבר לסתם ללחוץ פליי, זה צריך הרבה מחשבה מאחורי, זה צריך לתת לקהל משהו שהוא בסוף ירצה לחזור אליו, וגם לתת לקהל מקום נוח, מקום טוב להיות בו. שזה לא רק סתם עשינו הפקה, יאללה, לקחנו את הכסף הלכנו. כן. אתם מאמינים שבשנה, שנתיים הקרובות, יהיה ממש פסטיבל כזה גדול בארץ של הטכנו? אני הייתי רוצה לחלום שכן, אבל במציאות שלנו כרגע אי אפשר לדעת 5 דקות קדימה מי המדינה הבאה שניכנס איתה לסבב. בוא נגיד בעתיד ורוד שבו
הפסקות אש בכל כיוון והכל נרגע, אני חושב שזה משהו שיכול להיות על הפרק בטווח של 2 אולי גם קצת יותר, אני הייתי רוצה להאמין שפחות, אבל יש גם את עניין המדינה צריכה להתקרר קצת בתדמית העולמית לפני שתוכל להנחית פה שם גדול. מה הכוונה? למועדים לחול. אומני חו"ל, יכול להיות להם קשה להגיע לפה בזמן הזה, אני בטוח שגם בטרנס חווים את זה אותו דבר, ועדיין יש אומנים שמוכנים להגיע, יש אומנים שאפילו שרוצים להגיע לכאן לנגן, אבל יש להם בעיה עם לפרסם את זה ברשתות החברתיות, יש להם בעיה עם להעלות תוכן מכאן, ואני מבין אותם לגמרי, אני לא מאשים אותם, לא מגיע להם האש הזאת על זה שהם רק רוצים לנגן פה, הם לא צריכים לתפוס צד בשום דבר, גם אם הם כן תומכים בנו, אני לא רוצה שהם יחטפו אש על זה ושהאומנות שלהם תיפגע כתוצאה מהדבר הזה. לגמרי עם הקצב גדילה הנוכחי של הסצנה, אני מאמין שתוך שנה-שנתיים אפשר לראות את זה בסקאלה גדולה. זאת אומרת, להגיע למצב בו יש אירועים שהם, בוא נגיד, מעל 2,000 איש. זה גם תלוי בהפקות שנמצאות כאן. יש גם הרבה הפקות כאן שידיהן פתוחות לשיתוף ויכולות לעלות דבר כזה. אני לא חושב שזה משהו שהפקה אחת יכולה לעשות לבד. אבל גם הקהל ממשיך להיחשף, יש פרצופים חדשים מדי מסיבה. אני חושב שגם בשנה-שנתיים האחרונות, עם הקצב גידול הנוכחי שלנו, במידה והוא ממשיך באותה צורה, אז זה לא יהיה תלוש להגיע לאירוע של 2,000, אפילו 3,000 איש בפרק זמן הקצר הזה. מה דעתכם על הפקות שמכניסות קונספטים שונים בהפקות שלהם מעבר למוזיקה? אני חושב שאני יודע במה מדובר, יש הרבה הפקות אוהבות ליצור איזשהו סיפור של ההפקה, או להכניס איזשהו פן של, כן, קונספטים, דברים שהם מעבר למוזיקה. עכשיו, דעתי האישית, שהיא לא בהכרח תקפה למה הבליין הממוצע חושב, מעניין אותי רק המוזיקה. מבחינתי תביא לי זוג רמקולים איכותי, מיקסר ופלטה, זה כל מה שצריך. אני באתי לשמוע מוזיקה, אני באתי לנגן מוזיקה, אני פה בשביל זה, ושום דבר אחר לא מעניין אותי. אני מבין שגם לבליין הממוצע זה לא בהכרח החוויה, הוא גם רוצה שיהיה לו איזה מופע תאורה, הוא רוצה שיהיה לו איזה דברים מגניבים מסביב להסתכל עליהם, זה הגיוני מאוד, גם כל האירועים הכי גדולים שבהם אני הייתי רוצה לנגן, יש פירוטכניקה לא מהעולם הזה, הכי מטורפת בעולם, בתכלס. עם כמה שמבחינתי זה משהו צידי, שם זה השואו הכי גדול שיש. אז זה כן דבר חשוב. אני כן חושב שלפעמים הפקות לוקחות את זה קצת רחוק מדי. שוב, זה רחוק מדי לטעמי. יכול להיות שמבחינת אפיל לקהל זה טוב. שבונים הרבה סיפור ושרוצים להביא איזה משהו חדש ויוצא דופן בשביל להתבלה. ולפעמים לי זה נראה בתור, חבר'ה תחזרו למוזיקה, לאן הלכתם? אבל אני מבין שזה גם משהו שצריך לעשות בשביל למשוך קהל, וגם יש הרבה קהל שהדברים האלה זה מה שקונה אותו בעצם. עכשיו אלינה יכולה להעיד שגם ההפקה שלה, הדולסקים, היא הפקה שיש לה קונספט, שהקונספט הזה הוא בראש ובראשונה לתת במה לנשים, שזה משהו שבעיניי הוא יש לו ערך מוסף מעבר למוזיקה, שהוא לא בא להיות בואו נמציא סיפור. כן. וגם מעבר לזה, את יכולה לספר קצת מה קורה אצלך בהפקה, בקונספט. יש לי בנה נגדניות על עמוד חמודות נכות. זה תמיד היה החלום שלי, שיהיה איזה, לא עכשיו משהו שהוא שיא הפוקוס, אבל כבונוס מאוד מכובד, יש לי את הרקדניות שלי על עמוד, שיר, יונה, עומר, פשוט מטורפות שהן רקדניות מקצועיות בטירוף, ובאמת כל הפקה אני עושה הכל בשביל שהם יבואו ויופיעו, כי אני כן רואה, נכון, המוזיקה והתאורה והסאונד זה הדבר הכי חשוב, אבל אני כן רוצה להביא ערך מוסף, אני גם רוצה גם כאילו להגיד שזה קונספט, שזה יהיה רק בנות, זה מבחינתי לא קונספט, זה יכול להיות ככה, יכול להיות ככה גם ברגיל. עכשיו, בסצנה שלנו, אוקיי, נקרא לזה קונספט, אבל זה כיף
שבנות באות ומרגישות בנוח ובכזאת חופשיות גם להסתובב בלבוש מינימלי ולהבין שיש להם את המקום הבטוח שלהם, והרבה בנות שבאות ונהנות מאותו דבר מהמוזיקה. אבל גם אני חושבת שלא צריך להגזים בדבר הזה, בסוף באנו לשמוע מוזיקה, בסוף הפרפורמנס שאני מביאה, הבנות עולות ל10 דקות הולכות, כאילו זה משהו שמייפה ונותן לי לפחות להרגיש מין מעצמה או העצמה נשית, שזה נפלא לדעתי, אבל מעבר לזה, לא צריך יותר מדי ללכת על איזה סיפור, או כן. בסוף באים לשמוע מוזיקה, באים ליהנות מהמוזיקה, באים להרגיש חופשי ברחבה, וזהו, תמיד לזכור שהמוזיקה היא במקום הראשון. Yes. איפה אתם רואים את התרבות הזאת עוד 5 שנים בעולם ורוד? אנחנו מדברים בארץ או ככלל? בארץ בעיקר, גם עם ככה דברים שאתם רואים שצריך לשמר, דברים שצריך לשפר. אני רוצה להאמין שנגדל יותר ויותר ויהיו יותר הפקות, ואולי באמת כמו שאופק אמר מקודם, יהיו איזה שיתופי פעולה, כי דווקא בסצנה שלנו שכן, כל שנייה נהיית הפקה אחרת, בסוף שיתוף פעולה זה הדבר הכי חשוב, ותמיד לפרגן לעוד הפקה זה גם מאוד חשוב, כי ככה הסצנה גדלה. ככה יש יותר תחרות, וצריך תחרות בריאה, ובאמת, אם נעשה יותר שיתופי פעולה, ונלך יד ביד, וננסה באמת לגרום לסצנה הזאת להתפתח כמה שיותר, זה יכול להיות מטורף, אבל השאלה, מה יהיה במדינה, יהיה מלחמה, לא יהיה מלחמה, איך בכלל הסצנה של המיינסטרים פה תיקח את זה, כי הרי כל פעם יש עוד דור ועוד דור, ועוד אנשים נהיים בגיל הנכון להיכנס למועדונים, והם פתאום רואים או פעם, אז BPM 160, והם יוצאים מהקונחייה הזאת של המיינסטרים, של כל מה שעד היום ניגנו, שזה הלוואי וזה יקרה. כי פעם היה נגיד את הבלוק. הבלוק זה היה מקום מטורף ומגוון מבחינה מוזיקלית, זה היה מועדון אהוב עליי. הייתי נכנסת לכל פעם חוויה שונה, וכל המרחבים והחדרים והמסדרונות, וכל פעם זה היה כיף. היום יש את האומן, יש את הגגרי, לאן עוד תלך, כאילו? כן. יש איזה תקרת זכוכית פה. אבל אם אולי באמת כולם ילכו יד ביד, אולי אפשר לעשות משהו גדול. משהו גדול, לא במועדון אפילו. כן, לאן שזה... האידיאל, לא במועדון. כן. כן, איזשהו פסטיבל. אני חושב שבאמת בהסתכלות של 5 שנים, אני חושב שהמגמה העולמית תהיה לה השפעה ישירה על מה שקורה כאן גם, כי בסופו של דבר המיינסטרים העולמי מכתיב, יותר נכון המיינסטרים המערבי מכתיב את המיינסטרים של מה שקורה כאן, והעולם עולה ב-BPM, העולם עולה עכשיו ב-BPM, וההארד טכנו הוא נקודת כניסה יחסית קרובה ל-BPM הגבוה של המיינסטרים, אנחנו רואים את זה מתבטא לדוגמה ז'אנר ההארד באונס, שנהיה מאוד מאוד חזק בעולם, שזה בעצם אפשר להגיד למי שלא מכיר, זה ממש מזכיר במבנה האוס אפילו הייתי אומר, פשוט ב-150-160 BPM, ובייסליין קופצני, מאוד ידידותי, זאת אומרת גם אם מישהו שלא נחשף לזה בכלל ישמע את זה, זה לא יישמע לו כמו איזה משהו כבד או מהיר מדי, פשוט כי זה קליל, ואני חושב שהמגמה הזאת תוביל לזה שפה בארץ תהיה עוד תאוצה לז'אנר הזה, כי ברגע שכולם יתרגלו ל-BPM גבוה יותר כמוזיקה ברירת מחדל, כמה שהם שומעים במיינסטרים, אז ההארד טכנו פתאום לא יהיה כבד, וזה גם קורה כרגע, אבל אני מאמין שאם זה, אנחנו מדברים על עניין של 5 שנים, הייתי רוצה להאמין, לחלום שיקרה פה מה שקורה נגיד בהולנד. עכשיו בהולנד, שם התחיל ז'אנר ההארדקור שיש לו השפעה בלתי ניתנת להפרדה מההארד טכנו של היום. הז'אנר השתלט על המדינה. זאת אומרת, זה הגיע למצב שאין מישהו במדינה הזאת בהולנד, שמוזיקת 180 BPM זה משהו שזה זר לו.
כאילו, יגידו, עוד פעם אלה עם המוזיקה שלהם, כאילו, הם יודעים מה זה, לא יישמע להם כמו איזה משהו חייזרי או קשוח מדי שהגיע משום מקום, זה ממש נטמע בתרבות, וזה נטמע בתרבות עוד בשנות ה-90, זה הפך להיות שם ממש סנסציה בכל המדינה, שזה כאילו הגיע לטלוויזיה הלאומית, עוד אנחנו מדברים בימים שאין כזה דבר אינטרנט, וזה הגיע למיינסטרים בתוך כל המדינה שם, וכמובן זלג לגרמניה, בלגיה, איטליה וכל המדינות שמעורבות בז'אנר, ואני רוצה להאמין שיקרה משהו דומה פה, זאת אומרת שברגע שזה נטמע בתרבות, זה כבר הופך להיות משהו שהוא הרבה פחות קשוח ביחס למה שזה באמת. זאת אומרת, הז'אנר עצמו כן, הוא קשוח, אבל אני מקווה שזה יגיע למצב שזה כבר לא יהיה קשוח למי ששומע את זה שהוא לא מתוך הז'אנר. לפני 3 שנים, מי ידע שבכלל מישהו ישמע משהו על 160 BPM? כן. אז כן, הלוואי. מה החלום האישי שלכם? ההגשמה? שבילי זה לנגן בדפקון 1. זהו פסטיבל ההארדסטייל הגדול בעולם. המוזיקה שם כיום קצת התרחקה ממה שאני עושה, אבל אני מאמין שגם במקביל אני שומע שם השפעות של דווקא מתרחקים ומתקרבים בו זמנית. זאת אומרת, הז'אנר הולך לכל מיני כיוונים, ואחד מהם גם זה לאזור ההר-טכנו. מה השאיפה או החלום הכי גדול שלכם באופן אישי? אז שלי זה לנגן בדפקון 1. פסטיבל הארטסטייל הכי גדול שהוא בהולנד, זה יסמל בשבילי כאילו סגירת מעגל על הז'אנר שהתאהבתי בו איפשהו בגיל 12-13, אז להגיע לפסגה הכי גבוהה שאפשר להגיע במסגרת הז'אנר הזה. הייתי אומר גם שלנגן בבמה המרכזית של טומורלנד, שזה בעצם פסגה של כל אומן של מוזיקה אלקטרונית, כאילו זה אומר, מי שמביאים לשם זה את הנציג של הז'אנר שלו בעצם, שזה מבחינתי האמירה של זהו, ניצחתי את המשחק, אבל אני חושב שלפני זה דפקון 1, שזה באמת שם הנשמה של הסצנה הזאת, זה מבחינתי החלום הכי גדול, וזה גם כנראה אומר שהשגתי את כל מה שרציתי בדרך, כבר את כל השחרורים, כנראה שיתופי פעולה עם האומנים הכי גדולים, האומנים שאני מעריץ, ולהופיע בכל מקום לפני, זאת אומרת, מי שמגיע לשם עבר כבר את כל הדרך הזאת. שלי היה בהייב, אבל עכשיו זה כל פסטיבל באירופה, אם זה טומורלנד, אם זה טיימראפ, אם זה אווייקנינגס, פשוט להתרחב כמה שיותר ולנגן בכמה שיותר במות ולהוציא כמה שיותר רליסים ובאמת להמשיך בדבר הזה שהתחלתי בגיל 21 ולא לעצור בו, באמת כמה שיותר במות כדי שהז'אנר הזה כמה שיותר יתפתח. לאן אתם רואים אותו באמת מתפתח ברמת 5 שנים בארץ? תראה, לפני 3 שנים בכלל לא היה דבר כזה. אף אחד לא חשב שנגיע ל-BPMים כאלה גבוהים, ועכשיו תראה, יש הרבה הפקות, הרבה מסיבות. מהיום לעוד 5 שנים, אני מאוד מקווה שזה יתפתח עוד ועוד, שיהיה אפשר לעשות באמת פסטיבלים, שאנשים והפקות ילכו יד ביד ויעשו איזה שיתוף פעולה, ואין לדעת, עם המצב הזה אי אפשר לדעת, כן. אבל בוא נקבל טוב. אני חושב ב5 שנים, בעולם אידיאלי שבאמת אפשר לעשות מסיבות והכל בסדר, וה-AI לא ישתלט והרג את כולנו, אז אני חושב שאפשר להגיע לנקודה שבה בעצם הסצנה הזאת תעשה איזשהו מעבר ותהפוך לתרבות. זאת אומרת שזה משהו שיצא לי ולגיל לדבר מחוץ למצלמות, טרנס לדוגמה במדינת ישראל זו תרבות, זה מושרש פה, אין בן אדם שלא יודע מה זה טרנס, אין בן אדם שלא מכיר טרקים של אינפקטד, וזה משהו שמוטמע פה ב-DNA הישראלי. אני חושב שבטווח של 5 שנים, אני לא יודע אם אפשר להגיע לרמת תרבות, אבל לגמרי אני חושב שאפשר להתקרב לשם. כרגע ההר טכנו פה בארץ הוא לגמרי עניין של סצנה, אנשים נחשפים,
חלקם אומרים וואו מוזיקה מגניבה, באים ומגיעים, חלקם חושבים שזה טרנדי, חלק אוהבים את האווירה הכללית שבמסיבות האלו, ואת החברה שם, ואת הסגנון האופנתי שמגיע עם זה, וזה דברים שמרכיבים סצנה. אבל בשביל שזה באמת יהיה תרבות, כמו שבעצם קורה במדינות אירופה, כמו איפה שגם נתתי מקודם את הדוגמה, מחוץ למצלמות, דיברנו על זה שכל תרבות הרייב כולה נבנתה בגדול מההארדקור בשנות ה-90 בהולנד, בעיקרה, ובגרמניה, בלגיה, ספרד, איטליה, שמה שקרה שם בעצם זה, הדבר הזה הגיע בסערה, מוזיקה מאוד קשוחה, מאוד מהירה, אינטנסיבית, שנתנה גם לאירופאים שבאופיים מאוד קרים, נתנה להם פריקה שהייתה הכרחית כנראה, והדבר הזה תפס בצורה כזאת שכיום באותן מקומות, ספציפית את הולנד אני נותן כדוגמה, אין כזה דבר בן אדם שלא יודע מה זה מוזיקת ארדקור ב-180 BPM, על אחת כמה וכמה הר-טכנו ב-160, זה מבחינתה מוזיקה קזואלית, כאילו זה לגיטימי לשמוע את זה בבילו עם חברים. ואני הייתי שמח מאוד אם בארץ, לפחות אם אנחנו נמשיך בקצב הנוכחי שאני רואה, כמו שאלינה אמרה, 3 שנים אחורה, אין פה איפה ללכת לשמוע את המוזיקה הזאת, כאילו כמעט ולא קיים, סצנה מאוד מאוד אנדרגראונדים בכלל, ואם הקצב הזה ממשיך ככה, אני מאמין שבעוד 5 שנים, לא יודע אם נגיע למצב כמו בהולנד ובגרמניה, אבל בהחלט נתקרב לסטטוס בו אנשים שומעים את המוזיקה הזאת באירועים יותר גדולים, שזה מגיע להיכנס לבמות היותר גדולות, שזה יתערבב אולי גם לא יודע איכשהו עם סצנת הטרנס שהיא הכי קרובה באינטנסיביות מוזיקלית, וגם אני הייתי שמח לראות את זה נטמע בתרבות כמו הטרנס. לא יודע אם זה יכול לקרות בפרק זמן כזה, אבל איך שאנחנו רואים אפילו את הטרנס מתפוצץ בשנתיים האחרונות, כמות המחתרות שעלתה, לדעתי הגיל הממוצע שירד גם, זאת אומרת שהדור הצעיר יותר נחשף עכשיו וזה תופס יותר חזק, אז אני חושב שבהחלט אפשר להגיע קצת יותר קרוב לשם, לעבור ממעמד של סצנה לתרבות, ואם זה יהיה המצב, אולי עוד אני אשאר פה במדינה. אני חושב שבכללי ה-BPM של המציאות שלנו עלה, אז יש הרבה סיכוי לגמרי ככה. שאנשים יצטרכו את ה-BPM הגבוה הזה באמת גם במוזיקה שלהם, והטעם שלהם ישתנה, וזה יוכל להתאמה פה בצורה אחרת. אז איך זה מרגיש שאמן אחר, די-ג'יי מנגן טרק שלכם בסט שלו? זה כבוד גדול, זה מכל הטרקים בעולם. לי לפחות יצא הטרק שלי עם נויז, Back to the Sound, אז וורטקס ניגן אותו יחד עם אומקס, שזה די-ג'יי ממש ממש גדולים. אירוע פנימי של איזה 30,000 איש. כן, אז זה כאילו, פתאום לראות דבר כזה, זה כזה, החסרתי פעימה, וכאילו מכל הטרקים, נגיד שאני מחפשת טרקים, אז אני מוצאת את האחד הספציפי שאני אוהבת, שאני לא אוהבת, ודווקא הם בחרו בזה, אז זה נורא מחמיא, והלוואי ועוד אנשים ינגנו. אני יכול להגיד שנוגנו כבר כמה פעמים קטעים שלי על ידי אומנים בסקאלה הגבוהה של הז'אנר. אני רוצה לדבר על מקרה אחד ספציפי בו אומן בשם איגדה, גם מהשמות העולים החזקים כרגע בסצנה, ניגן טרק שהוא שיתוף פעולה שלי ושל טטרקורד, ניגן אותו בבמה המרכזית של פסטיבל ההייב, שפסטיבל ההייב, שבו אלינה גם מנגנת השנה בפעם השנייה, הוא הפסטיבל הכי גדול של ז'אנר ההר-טכנו, שהוא כאילו ממש ממוקד בהר-טכנו, פסטיבל, אם אני לא טועה, בסדר גודל של אזור ה-50,000 איש, ולראות אותו מנגן את הקטע שלי שמה שלי ושל טטרקורד שמה בבמה המרכזית מול עשרות אלפי אנשים, לראות אותם קופצים, מגיבים לזה ככה, זה נותן לי תחושה של ככה צריך להיות. זה למה הכנתי את הטרק הזה, זאת הסיבה. גם אם זה לא אני מנגן, אני שמח שזה ההשפעה שזה עושה,
וזהו, ויצא לי גם בעוד כמה מקרים. יצא לי אגב מתקשר לפרשייה שדיברנו עליה מוקדם יותר, לגבי כמה אומנים שנחשפו כמטרידנים ומה לא, אז אחד מהם ששמו, אני מקווה שהוא לא יתבע אותי על הכפשת שמו, אבל... עשה כזה צנזור על ה... אז הוא בעצם היה מהטופ 5 הכי גדולים בעולם, וממש זמן קצר לפני שהתפוצצה הפרשייה, טרק שלי שהשתחרר ממש לא מזמן, נקרא Let the Bass Go, אני קיבלתי הודעה מהלייבל עצמו, הם הפיצו את הטרק בפני כל מיני אומנים לפני השחרור, והוא אחד מהאומנים שהוריד את הטרק, זאת אומרת, הוא מקבל ממש אלבום שלם לבחור ממנו, הוא בחר להוריד את הטרק הזה, משמע כבר זה היה אצלו בארסנל מוכן לנגן, וזהו, ואז התרסקה הקריירה שלו, הלכה לפח, אני מבין שגם החיים האישיים שלו, אבל עצם זה שמלך התחילה, אני אומר, שם כזה גדול, שהוא גם בא לייבל, שגם הלייבל הזה זל כנראה, אבל היה הלייבל מהגדולים ביותר, שמע את הטרק ואמר, בוא'נה, אני הולך לנגן את זה בסט שלי, זה נותן לי את אותה תחושה, של הנה, הטרקים עושים את מה שהם צריכים. מה החותם שאתם באופן אישי הייתם רוצים ככה להשאיר על התרבות הזאת, על הסצנה, מוזיקלית, הפקתית? אני יודע שמבחינתי, החותם שאני רוצה להשאיר זה בצורה של מוזיקה. זאת אומרת, שיהיו לי טרקים שנזכרים, זאת אומרת, טרקים שידברו בעד עצמם. כמו שאני יכול לשמוע עכשיו טרק של שואוטק לדוגמה, שיצא לפני 20 שנה, ולהתרגש ממנו כאילו שמעתי את זה עכשיו פעם ראשונה, אז לשם אני רוצה להגיע. אני לא חושב שאני שם עדיין, אני חושב שלכל אומן תמיד יש רק להתפתח, אין סוף לכמה אפשר ללמוד ולהשתפר בדבר הזה, אבל להגיע למצב שבו אני יוצר פיסה מוזיקלית כזאת שנשארת עם מישהו, זה החותם שהייתי רוצה להשאיר, שהמוזיקה תישאר לאו דווקא חותם שהוא שלי, אלא של המוזיקה שיצרתי. אני נורא מסכימה עם אופק, וגם דיברנו על זה פעם, שכאילו כשאנחנו באים לפרוסס של לעשות טרק, כן, הכל כזה בזרימה, אבל תמיד אנחנו יושבים וחושבים גם, בוא, אנחנו לא רוצים עכשיו, כן, צריך להוציא קצת אדיטים, קצת דברים שהם טרנדים, בשביל באמת לעלות קצת חשיפה, כי ככה העולם הזה עובד היום, הכל אינסטגרם, טיק טוק, וכמה שיותר חשיפה, יותר טוב, אבל בסוף, כן, יש את הרצון הזה לעשות מוזיקה על זמנית, כמו שהוא אומר, יש גם לי טרקים שאני שומעת, שיצאו מלפני המון שנים, ואני אומרת, בוא'נה, זה טרק שיהיה רלוונטי גם כשאני אהיה סבתא. אז זאת המטרה באמת, אין איזה משהו אישי חותם של אלינה וורקו שאני רוצה להשאיר, זה באמת פשוט ליהנות מהמוזיקה ולתת לכמה שיותר אנשים לשמוע מה אני יכולה, או מה אנחנו יכולים, כמו טרק חדש זה כמו ילד, אז בא לי שהילד הזה ייזכר לדורות, אז כן. יס, הלוואי. הלוואי. יש לכם באמת ככה ריליסים קרובים, דברים שאתם רוצים לספר לנו שהולכים לצאת בקרוב? כן. האמת שיש לנו אדיט, ממש מגניב שעשינו. הוא בין הטריקים, נראה לי שאני הכי אוהבת שעשינו. בכללי בין הטריקים שאני הכי אוהבת לשמוע, כי זה אדיט למשהו שהוא כזה נוסטלגי של פעם. ובאמת... של Love is Gone של דיוויד גואטה, חשוב לציין שזה טרק שגילינו שפשוט שנינו מאוד מאוד אוהבים, ושמענו פעם ראשונה, שנינו באיזה כיתה ו' ב-MTV. ואז הבנו בונה, יש פה, כאילו יש פה משהו שהוא כיף לשמוע, לא משנה מה, ואנחנו נורא מתרגשים, אנחנו לא יודעים מתי הוא יצא, אבל יש עוד פרויקטים בדרך גם. Stay tuned. Yes. מעבר לאדיט המדובר הזה, אלינה לא ציינה שיש לה טרק בדרך בלייבל גם די גדול שנקרא אלקטרה, שהוא זה של צ'רלי ספארקס, נכון? צ'רלי ספארקס, גם אחד השמות הכי גדולים בסצנה הזאת, שם שהוא די בינלאומי, מהשמות שחצו את הסצנה החוצה למיינסטרים העולמי, ולהחתים אצלו טרק זה חתיכת הישג.
זה על המוזיקה שלה ועל שלנו במשותף. מעבר לזה, אני יכול להגיד שלי יש שני ריליסים מתקרבים. אחד באפריל, אני לא זוכר בדיוק מתי, אבל זה בחודש הקרוב קורה. ועוד אחד במאי. הראשון שהוא יהיה באפריל, ישתחרר בלייבל שנקרא The Finest Techno, לייבל די גדול, גם כן של הז'אנר, והבא אחריו ישתחרר בלייבל Error 303, שהוא גם כן לייבל של אומן די גדול מהז'אנר. זה השניים שיש כרגע. אנחנו עובדים על עוד כל מיני דברים, אנחנו עובדים גם על עוד קולה ביחד שלא ציינו, שזה טרק מקורי. יש תכנון כרגע גם לצרף עוד איזה אומן חול, שזה כרגע בתהליכים, אנחנו עובדים על סקיצה לשלוח לו. וחוץ מהכמה האלו, לי תמיד יש איזה 20 פרויקטים לא גמורים, שלאט לאט מקבלים צורה והופכים למשהו, שגם כן יגיעו בזמן הקרוב. מה שנקרא, יישארו מעודכנים. יס, חברים, אני רוצה ממש להודות לכם שבאתם וחלקתם מהידע וככה חשפתם אותנו לעולם הזה שהוא ככה פחות דיברנו עליו פה בפודקאסט של הארט טכנו, אז תודה רבה לכם. תודה לך על האירוח. תודה רבה. בכיף, תודה. זהו הכל להיום, תודה רבה שהייתם איתנו בעוד פרק של בסלון של סלקטור. נתראה בפרק הבא.